את השיר ליצן החצר מתוך המחזמר ליצן החצר יבצע יואב מילשטיין. הוד מלכותו אני מתוודה לפניך, אגלה לך את העובדה. לא נולדתי ליצן, זה שנים של עבודה. כשהייתי קטן אז הייתי בכיין והייתי צורח המון. כל ילד אחר רק שיחק וצחקק ועניים פרצו דיכאון. קרובי משפחה בי באו במבוכה ואמרו בטח יש לו פיגור, כי במקום לשחק ובמקום לצייר הוא משמיע קולות של סמוך. חתום ברבור. אז אבא שלי התעצבן בגללי ורצה לפרק לי את השלד. אמי גערה בו מיד ואמרה בו ז'מוי תעזוב את הילד. הם פנו לקוסמת עם לוק של תנשמת, שאלו מה צופן העתיד לי. היא תקעה במבט והקיעה כמעט. ליצן הוא יהיה זה ברור לי. ליצן? ליצן? רעיון מצוין ליצן. לא קצב, לא רופא, לא שוטר, לא רופא, הוא רק ילד קטן עם פרצוף של כוון כמובן. רק ליצן! לא היה לי שום טריק שיכול להציק, לא היו לי בדיחות בשרתול, לא היו לי ספרים, חברים ומורים שידעו לעולל את העלול. אז גאה לבשר שאפילו מהר בלי עזרה של חבר רק ענינו יותר, עם המון מוטיבציה ועם קואורדינציה. עשיתי ליצן מעצמי. רציתי מאוד גם לדעת לרקוד, כי ריקוד זה עניין מיוחד. רציתי ללמוד מהטוב ביותר, אז נסעתי רחוק לספרד. היה שם פרקטי ולא התפנקתי, תפסתי מיד החוקים, כי בתור התחלה השיטה די קלה, כי בתור התחלה הם עומדים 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 לפעמים הם פשוט עומדים ככה כמה ימים. מיכל רודריגז למוששת לאספניול, por favor, por majesty. את הרגל שברתי, וכמו שאמרתי, עשיתי ליצן מעצמי. הבנתי מיד שלרקוד זה ליד, אז חיפשתי מקצוע אחר. מצאתי מורה מדוקדקת נורא שלימדה אותי איך לזמר. תמתח מיתרים, תחזה להרים, ומיד להפסיק לאנפף. אני, כן אתה, מן הסתם עוד תהיה מפורסם, אבל קודם תפסיק לזייף. שרתי תווים בלילות בימים, הסיוט הזה לא נגמר. בסוף זה החמיא, ביקשה שאשיר כשאני על סירה בנהר. אז אני בברירה על סירה בנהר, מקפיץ לי את על השרעפת, ומתוך הגרון שר כמו בריטון, רק חבל שזייפתי בטון. זייפתי נכון קצת. בסופו של דבר הסיפור כך נגמר, כשבמים טבעתי את המלך הצחקתי, הוא ביקש תישאר כליצן לחצר. אז הסכמתי מהר, כי ליצן ימות פעמיים כדי להצחיק אדם או שניים, כי ליצן ללא קהל לא שווה כלום בכלל.